שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם, ראינו מושג חדש, מרחב שורות ומרחב עמודות של מטריצה. בשיעור הזה נלמד משפט שיקדם אותנו עוד צעד אחד קדימה לקראת מציאת קבוצה פורסת מינימלית למרחב וקטורי. אז בואו נצא לדרך. שוב אנחנו מתחילים בתזכורת. בהינתן מרחב וקטורי וי נוצר סופית, רוצים למצוא קבוצה פורסת קטנה ביותר. ראינו משפט שעוזר לנו לעשות את זה, אפשר להקטין קבוצה על ידי השמטת הוקטור W, ורק אם הוא צירוף ליניארי של האחרים בקבוצה. ראינו שהתהליך בדרך הזו קצת קשה ומסובך, ולכן אנחנו עובדים על דרכים להקל במלאכה. הנה עוד משפט שיקדם אותנו עוד צעד אחד קדימה. והמשפט אומר משהו מאוד מאוד פשוט. למטריצות שקולות שורה, אותו מרחב שורות. במילים אחרות המשפט אומר שאם A ו-B הן מטריצות מסדר M על M שהן שקולות שורה, כלומר מתקבלות אחת מהשנייה על ידי פעולות אלמנטריות, אז מרחב השורות לא משתנה, כלומר רו A, המרחב הנפרס על ידי שורות A, שווה לרו B, המרחב הנפרס על ידי שורות B. תחילה נוכיח את המשפט ואחרי זה נראה איך המשפט הזה עוזר לנו להתקדם קדימה. אז למציאת קדימה כמובן למציאת קבוצה פורסת מינימלית. אני שוב מזכירה לכם, כשאנחנו רוצים להוכיח ששני ספנים שווים, רו A זה הספן של השורות, רו B זה הספן של השורות של B, מה אנחנו עושים? מספיק להוכיח החלה של הקבוצה הפורסת, כלומר בואו נכתוב את זה מתמטית. אם U1 זה ספן של S1 ו-U2 זה הספן של S2, אז U1 מוכל ב-U2, כלומר הספן מוכל בספן, אם ורק אם הקבוצה הפורסת מוכלת בספן. אז אנחנו תמיד עובדים על קבוצה פורסת, זה מקל מאוד על מלאכת ההוכחה. אז אם המטריצה B שקולת שורות למטריצה A, אז B התקבלה ב-A על ידי ביצוע מספר סופי של פעולות אלמנטריות על השורות מסוג 1 עד 3. אנחנו נוכיח שבכל אחת מהפעולות האלה מרחב השורות נשמר. אז בואו נעשה את זה. אנחנו נסמן ב-R1 R2 עד RM את שורות המטריצה A. A מסדר M על N, יש לה M שורות, כל שורה כזו אנחנו מסמנים R1, R2 עד RN. אז בעצם איך נראית המטריצה A? היא נראית ככה. הנה R1 זה השורה הראשונה, לא לשכוח ש-R1 זה וקטור ב-FN. הנה R2 והנה RN. ועכשיו נעבור על כל אחת מהפעולות ונראה שמרחב השורות נשמר. אז רואו A בעצם הוא מה... למה הוא שווה? הוא שווה לספן של r1, r2, איפשהו נמצא rI, איפשהו ימצא rJ, ואחרון חביב זה rM. אנחנו נשתמש ב-rI ו-rJ לפעולות האלמנטריות השונות. לכן rI ו-rJ נמצאים איפשהו שם, בתוך השורות של A. אז הנה הפעולה הראשונה. המטריצה B מתקבלת מהמטריצה A על ידי ביצוע פעולה מסוג 1. זוכרים מה זה סוג 1? ראי מתחלף עם רג', החלפנו שתי שורות וקיבלנו את B. אז מה בעצם יוצא? רו b יהיה שווה לספן של R1, R2, קודם רג' ואחרי זה ראי, כי החלפנו בין השורות. אבל רגע, זה בדיוק ראו a סדר האיברים בקבוצה לא ישנה את המרחב הנפרס, ולכן ראו a שווה לרו b זה היה ממש פשוט. אותה קבוצה פורסת, אותו מרחב. בואו נעבור לפעולה מסוג 2. B מתקבלת מהמטריצה A על ידי ביצוע פעולה מסוג 2. זוכרים מה זה פעולה מסוג 2? זה אומר ש-Ri הפך להיות Alpha Ri, אבל זכרו ש-Alpha חייב להיות שונה מ-0. אם כך, מה זה רו-B? כל השורות של B זהות לחלוטין לשורות של A, פרט לשורה I. בשורה i במקום r i יש לי α r i. מה אנחנו רוצים להוכיח? שמרחב השורות של b, כלומר הר, 1, הספן של r1, r2, α, r i, rm, יהיה שווה לספן של r1, r2, r i, rm, שזה מרחב השורות של a. שתי הקבוצות הפרוסות זה הוטף. וזוכרים שספן מכיל את הקבוצה הפורסית. לכן כל השורות הזהות בוודאות נמצאות זה במרחב הנפרס כאן והוא במרחב הנפרס שם. יש רק איבר אחד שהוא שונה, ואותו אנחנו נרצה להראות. הנה האיבר השונה, ורק עבורו אנחנו צריכים להוכיח. מה זה אומר עבורו להוכיח? אני צריכה להוכיח שהאיבר שמסומן כאן הוא צירוף לינארי של השורות שכאן, והאיבר שמסומן כאן באדום הוא צירוף לינארי. של השורות שמופיעות פה. זה מה שלי נשאר לעשות, אז בואו נעשה את זה. את α-Ri, אנחנו נכתוב באמצעות שורות A על ידי 0 R1 ועוד 0 R2 ועוד α-Ri ועוד 0 ri ועוד 1 ועוד 0 Rm. זהו, הצלחתי להראות ש ri שייך לספן, כל הקבוצה שייכת ולכן ספן מוכל בספן. אלפא RI שייך לספן, ולכן הספן של R1, אלפא RI עד RM, כלומר רו B, מוכל ברו A. עכשיו נעשה את הכיוון ההפוך. אני צריכה להראות ש-RI הוא צירוף לינארי של שורות B. אם כך, ניקח 0 R1, 0 R2, 1 חלקי אלפא אלפא RI. זכרו שמותר לי כי אלפא שונה מ-0 וכל הדבר הזה ייתן לי פעם אחת את RI, ועוד 0, RI ועוד 1, ועוד 0, r, ואכן קיבלנו את RI. במילים אחרות RI הוא צירוף לינארי של r1, r2, Alpha RI, r, r במילים אחרות RI שייך לספן. זהו, אז כל הקבוצה נמצאת. ולכן הספן של r1 עד RM, שזה רו, a, מוכל בספן של r1, r2, α, ri עד rm שזה רו-B. מהחלה כפולה נובע כמובן שוויון, כלומר רו-B שווה לרו-A. והמקרה השלישי והאחרון, b מתקבלת מ-a על ידי פעולה אלמנטרית מסוג 3. מה זה אומר פעולה מסוג 3? RI הופך להיות RI ועוד ALPHA RJ. זכרו שהפעם ALPHA לא חייב להיות שונה מ-0, לכן זה לא כתוב. אז מה אנחנו רוצים להראות? שרו B, שהוא בעצם R1, R2, עכשיו במקום RI יש לי RI ועוד ALPHA, Alpha RJ. RJ מופיע עוד פעם איפשהו פה בהמשך, והנה RN. זה רו בי. ומה אנחנו רוצים להראות? שהספן Row B, הספן של אלה, שווה A, שזה הספן של השורות המקוריות שהיו לנו בהתחלה. ושוב נעשה את אותו דבר על ידי החלה כפולה. גם כאן, כל הקבוצות, שתי הקבוצות זהות, פרט לאיבר אחד. הנה. אז אני צריכה להראות שאת האיבר הזה אני יכולה לקבל כצירוף לינארי של אלה, שאת האיבר הזה אני יכולה לקבל כצירוף לינארי של אלה, וזה מכסה לנו את כל ההוכחה. אז בואו נעשה את זה. הנה, אני כותבת את r i ועוד alpha rj כצירוף לינארי של שורות a. איך עושים את זה? נו, ברור, זה כבר כתוב. 0 r1, 0 r2, פעם אחת r i, alpha פעמים rj ו-0 פעמים שאר שורות. ושוב, קיבלתי ש-r i ועוד alpha rj שייך לספן, כלומר ל row a, ולכן, Row b מוכל ב row a. אני מקצרת, זה rw. A וזרו ו-B. אני מקצרת בדיבור את מה שכתוב כאן. עכשיו הצד השני, אני צריכה לכתוב את RI באמצעות שורות B. אז אני לוקחת 0R1, 0R2, אני אקח פעם אחת את השורה RI ועוד Alpha RJ, ואני אחסר Alpha פעמים את RJ. יהיה לי 1 RI ועוד Alpha RJ מינוס Alpha RJ, ייתן לי באמת את RI כפי שאני רוצה. ולכן שוב קיבלנו ש-Ri הוא צירוף לינארי של השורות האלה, ולכן Ri שייך לספן. והנה יש לנו את ההכלה בכיוון השני, ומההכלה הכפולה מקבלים שוויון. כלומר, הספן הזה, שזה בעצם רו-B, שווה לספן הזה, שזה בעצם רו-A. מאחר והמטריצה B מתקבלת מהמטריצה A על ידי ביצוע מספר סופי של פעולות אלמנטריות. ובכל רגע נתון, בגלל שזה מספר סופי, בכל רגע נתון אנחנו אומרים, המרחב, מרחב השורות נשמר, מרחב השורות נשמר, מרחב השורות נשמר, ובאיזשהו שלב אנחנו עוצרים עם האמירה שמרחב השורות נשמר. ולכן רו A ורו B יהיו שניהם שווים זה לזה. זהו. סיימנו את ההוכחה של המשפט. למטריצות שקולות עמודה יהיה אותו מרחב עמודות. אני אוכיח פעם אחת עבור עמודות, ואז נבין שאין צורך יותר להוכיח משפטים עבור מרחב עמודות. אבל בואו נעשה את זה פעם אחת. למטריצות שקולות עמודה, אותו מרחב עמודות. במילים אחרות, אם A ו-B מטריצות שקולות עמודה, מתקבלות על ידי פעולות אלמנטריות על העמודות, אז כל A יהיה שווה לכל B. אז ראינו שכל A זה בעצם רו A,T. לכן, אם A ו-B שקולות עמודה, זה אומר ש-A,T ו ו-B-T שקולות שורה. אבל הרגע ראינו משפט שאומר שלמטריצות שקולות שורה אותו מרחב שורות. לכן ל-a,t ול-b,t אותו מרחב שורות. מה זה אומר? של-a ול-b אותו מרחב עמודות. ממש פשוט. אה, אתה לא יודע לדרג עמודות? האמת, גם אני לא. אנחנו לא מדרגים עמודות. ולכן, במקום לדרג עמודות a, תמיד נדרג שורות a,t. כל שאלה ששואלים אתכם על מרחב עמודות, פשוט קחו מרחב שורות של המשוחלפת. וברגע זה ואילך לא נוכיח יותר טענות או משפטים על מרחבי עמודות, אלא נהפוך את זה למרחבי שורות. טוב, עכשיו הגיע הזמן לענות על השאלה מהשיעור הקודם. אני אזכיר לכם את השאלה. הייתה לנו המטריצה 1, 2, 3, 4, 5, 6, זוכרים? שני שליש הדוגמנית. ושאלנו, האם פאי שורש שלישי של 17 שייך לכל A, שייך למרחב העמודות של A. אז עכשיו רצינו דרך שלא נצטרך לפתור את המערכת המסובכת שיצאה לנו פה. פאי שורש שלישי של 17 שווה ל-α1,4 ועוד ביטא,2,5 ועוד גמא גמא,3,6. ניסינו לחפש דרך שנוכל לענות על השאלה מבלי לפתור את המשוואות. אז עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחפש קבוצה פורסת אחרת. במקום הקבוצה הפורסת 1, 4, 2, 5, 3, 6, נחפש קבוצה פורסת אחרת למרחב העמודות שלי. איך נעשה את זה? כמובן, לא נדרג את העמודות שאנחנו לא יודעים. אנחנו נעבור למטריצה המשוחלטת, נבצע פעולות אלמנטריות, למשל נדרג, נקבל קבוצה פורסת אחרת, וננסה לענות על השאלה באמצעות קבוצה פורסת אחרת לאותו מרחב. אז הנה, A, T, A מטריצה 2 על 3, A, T מטריצה 3 על 2, 1, 4, 2, 5, 3, 6, הנה רשמנו את הקבוצה הפורסת בתור שורות מטריצה, ואת זה אנחנו יודעים לדרג. אבל, תרשו לי בשלב הזה להראות לכם קסם קטן. אני אראה לכם איך מדרגים מטריצות כאלה בדרך מאוד מאוד יעילה. שימו לב לקסם הבא. תחילה אני שואלת אתכם שאלה פשוטה, מה יכולה להיות הדרגה של המטריצה A,T? באופן כללי, זו מטריצה 3 על 2, מה יכולה להיות הדרגה? אהה, 0, 1 או 2, נכון, כי מטריצה 3 על 2, הדרגה לא יותר מהסד... מהקטן מבין שני אברי הסדר. 3 על 2, הדרגה לא יותר משתיים. במילים אחרות, 0, 1 או 2. בואו נבדוק. האם יכול להיות שהדרגה היא 0? ברור שלא. יש פה מספרים. איך נקבל דרגה 0? דרגה 0 זה רק למטריצת ה-0. האם יכול להיות שהדרגה היא 1? 1 פירושו שהשורה 2-5 תתאפס עם השורה 1-4, וכך גם 3-6. אבל רגע, כשאני אאפס את 2 עם 1, 5 לא מתאפס עם 4. ולכן, הדרגה לא יכולה להיות 1. אני לא אשאר בסוף עם שורה אחת. מסקנה? אין ברירה, הדרגה היא 2. טוב, יש לנו פה מטריצה 3 על 2, ואנחנו רוצים לדרג אותה. בואו נחליט שאנחנו מדרגים לצורה קנונית. אז אם יש לי מטריצה שלוש על 2, הגענו למסקנה שהדרגה היא 2. מה זה אומר? כמה שורות אפסים יהיו לנו? שורת אפסים אחת. ואיפה היא חייבת להיות? למטה. מאחר ופה כתוב אחד, וזו מטריצה קנונית, האיבר מוביל חייב להיות אחד, ולידו, מתחתיו, חייב להיות אפס. ליד האפס, אני רוצה דרגה שתיים. אין לי ברירה, אני חייבת לשים פה איבר מוביל שונה מאפס, ובגלל שזו קנונית זה חייב להיות אחד. ובקנונית, מעל איברים מובילים, יש אפסים. זהו, קיבלתי קנונית, סיימתי לדרג. לא עשיתי כלום, וקיבלתי את הצורה הקנונית שלי. האם הקסם תמיד עובד? בוודאי שלא. תסתכלו אפילו על המטריצה הזאת. כשאני אאפס את 4, 4-4 פחות -4 זה 0, 5-8 פחות זה מינוס 3. נקבל פה מספר שונה מ-0. זה אומר שהצורה הקנונית של המטריצה A הזאת, יהיה כאן כתוב 1, פה 0, פה יהיה חייב להיות כתוב 1, כי זו קנונית, מעל יהיה חייב להיות כתוב 0, אבל מה יהיה כתוב במקום 3 ו-6 בסוף הדירוג? אין לי מושג, ולכן במקרה של המטריצה הזו אין ברירה, אתם רוצים לדעת מה הקנונית? תצטרכו לדרג. אבל כאן היה לנו אחלה דרך לקבל את הקנונית מבלי באמת לדרג. נחזור חזרה לשאלה שלנו ונראה מה יצא מהדירוג הזה. מה קיבלנו? כל A, מרחב העמודות של A, שזה בעצם רו A,T, מרחב השורות של A,T, שווה במקור זה היה הספן של 1, 4, 2, 5, 3, 6. אחרי שדרגנו, קיבלנו שזה בעצם שווה לספן של 1, 0 ו- 0, 1. כמובן שאת 0, 0 לא צריך לכתוב, כי הוא לא תורם שום דבר לפריסה. רגע, אבל הספן של 1, 0 ו- 0, 1, כבר ראינו, זה כל ה-R2. אז קיבלנו בעצם שפאי, שורש שלישי של 17, שייך ל-R2, ולכן אין לו ברירה, הוא חייב להיות גם בכל A, כי כל A זה בעצם R2. זהו, הנה ענינו על השאלה שלנו, מבלי לפתור משוואות. רק על ידי החלפת קבוצה פורסת. מקבוצה פורסת שלא נוח לעבוד איתה, לקבוצה פורסת שמאוד נוח לעבוד איתה, ואפילו להבין, מבלי להתאמץ, שמרחב העמודה זה למעשה המרחב כולו. נכון, לא תמיד נקבל את המרחב כולו. אבל אתם יודעים, עונים כל שאלה בפני עצמה. במקרה הזה הצלחנו להסתדר מבלי להתאמץ. זהו חברים, סיימנו. בשיעור הבא נעשה כל מיני תרגילים שיעזרו לנו לחדד מה זה מרחב שורות, מה זה מרחב עמודות, ואיך הדברים האלה עוזרים לנו להגשים את המטרה, מציאת קבוצה פורסת מינימלית. תודה רבה לכם בינתיים.